ערב טוב. רציתי לומר קודם כל במשפט אחד מה המסר. המסר הוא לורי שם טוב ומוטי לייבל אסירים פוליטיים במשטר שהוא דיקטטורה שיפוטית. כי אחרי כן אני קצת מרחיב, אז המסר בקיצור, לורי שם טוב ומוטי לייבל הם אסירים פוליטיים במשטר שהוא דיקטטורה שיפוטית. קודם כל, אלה הוויכוחים לפני כמה חודשים, אפילו עם הפעילים פה, על זה שאני אמרתי שהם אסירים פוליטיים. לדעתי זה עניין ברור, מובן מאליו. מהו אסיר פוליטי? אסיר פוליטי הוא אדם שמוחה נגד המשטר, והמשטר מכניס אותו לכלא בגלל זה. זה בדיוק מה שיש לנו פה. שני אנשים שעסקו במחאה נגד שחיתות בתי המשפט לענייני משפחה, מחזיקים אותם במאסר. אסירים פוליטיים לכל דבר ועניין. עכשיו השאלה השנייה היא, למה אתה אומר שזאת דיקטטורה משפטית, שיפוטית? אפשר לבדוק את זה בכל מיני דרכים, אבל אני אסתפק בדרך הפשוטה ביותר קודם כל. לפני יותר מ-200 שנה היה אחד צרפתי, קראו לו וולטר, והוא חי תחת דיקטטורה אחרת, אבל הוא אמר, אם רצונך לדעת מי הוא הדיקטטור האמיתי, חפש את מי אסור לבקר. אז המקרה של לורי ומוטי נותן לנו את התשובה הברורה. הם ביקרו את השופטים, נכנסו לכלא. אף אחד לא היה נכנס לכלא אם הוא היה אומר דבר דומה על ראש הממשלה, שרים בממשלה, חברי כנסת או משהו כזה. פתחו את הפה, ביקרו את השופטים, נכנסו לכלא. לכן המסקנה, על פי התיאוריה של וולטר עליו השלום, אנחנו חיים בדיקטטורה שיפוטית, כי אסור לבקר את השחיתות של השופטים. עכשיו קצת יותר לעומק על השחיתות של מערכת המשפט. השחיתות של מערכת המשפט בישראל הגיעה לרמה שצריך לראות בה קריסה של שיטת המשטר. זה מצב מאוד מסובך שלא קל לתקן אותו. משטר שהוא תקין ולא מושחת, אפשר לראות בו לוליין על חבל. לוליין על חבל זה מצב לא יציב. כל הזמן הוא צריך לשמור על שיווי המשקל. קוראים לזה איזונים ובלמים. אבל ברגע שהלוליין נפל מהחבל והתרסק ונהרג, זה משטר מושחת. זה מצב מאוד יציב. וזה מה שאנחנו רואים עכשיו לפנינו. זה מצב מאוד קשה לתקן, להחיות את הלוליין אחרי שהוא נפל מהחבל והתרסק, מאוד קשה. עכשיו, שאלה נוספת היא לגבי רמת השחיתות שלנו. אז בעניין הזה אני אצטט אחד מומחה לשחיתות עוד יותר ותיק מוולטר, קראו לו טקיטוס, ברומא לפני 2,000 שנה הוא כבר היה מומחה לשחיתות, והוא כתב, כשהשחיתות נחשפת, מפלטה האחרון הוא החוצפה. אם אני אתרגם את זה עוד פעם, כשהשחיתות נחשפת, מפלטה האחרון הוא החוצפה. אם אני אתרגם את זה לעברית עכשווית, אומרים, אחרי שחושפים את השחיתות, הם משתינים מהמקפצה. מה זה אומר? שלמשל, במקרה של מוטי ולורי, השופטים והפרקליטות עוסקים בשחיתות בבתי המשפט, בלי לדפוק חשבון, משתינים מהמקפצה, מה שהם עושים שם לא נראה כמו בית משפט, לא נקרא כמו בית משפט, הוא לא בית משפט בכלל, אבל הם אפילו לא מתביישים בזה יותר. אם למשל, אני משווה את זה להתעללות של מערכת המשפט באנשי מחאה קודמים, רפי רותם, שוקי משעול, ברק כהן, אפילו אצלנו בפתח תקווה, הכניסו אותנו מעצר כמה פעמים, העלו אותנו למשפט, אבל הם איכשהו עוד ניסו לעשות כאילו זאת מערכת משפט. במקרה של לורי ומוטי, הם בכלל לא מנסים. זה משתינים מהמקפצה. זה שחיתות עם השתנה מהמקפצה. כולל העליון, בפרט העליון. השחיתות של מערכת המשפט היא לב השחיתות השלטונית בישראל היום. וכל מי שנתפס לכל מיני פוליטיקות של ימין ושמאל, ומנסה להגיד אלה מושחתים יותר מאלה, סתם מסיח את הדעת ומסיט את תשומת לב מהעיקר. העיקר, הקודקו של השחיתות השלטונית זה מערכת המשפט. אפשר לראות את זה, כמו שאמרתי,
במחאת החברתית שמתקיימת היום. בעצם המחאה כולה מופנית נגד מערכת המשפט ואכיפת החוק. אם מסתכלים על המחאה בפתח תקווה, היא נגד היועץ המשפטי לממשלה שלא ממלא את תפקידו. אם מסתכלים על המחאה של רפי רותם בשוק ימישאול, היא נגד השחיתות של רשות המיסים ומערכת המשפט, שזה שחיתות של מערכת המשפט. אם מסתכלים על המחאה של ברק כהן, זה מחאה נגד השחיתות של הוצאה לפועל והבנקים, או שוב, זה שחיתות של מערכת המשפט ואכיפת החוק. מכל הכיוונים שמסתכלים על זה, זו אותה מערכת. עכשיו, אם אנחנו מדברים על השחיתות באופן ספציפי של בתי המשפט לענייני משפחה, לא צריכים לסמוך על דעתי בנושא, ולא צריכים לסמוך על דעתם של אורי ומוטי בנושא. אפשר להסתמך על דעתם של פרופסורים ומשפטים. לפני כשנה הייתה הדלפה לעיתונות של צ'אט בפייסבוק של משפטנים בכירים, כולל פרופסורים למשפטים ומומחים לענייני משפחה, דיני משפחה. ומה הכותרת שהעיתון נתן לזה? זה ציטוט מתוך הצ'אט. ג'ונגל טוטלי בבתי המשפט, תעשו הכל כדי לא להגיע לשם. והצ'אט, הם מדברים ביניהם, הפרופסורים למשפטים אומרים שבכלל אי אפשר לדעת מה קורה שם, הם לא מתנהגים לפי החוק, ואנחנו בכלל לא יכולים ללמד כבר את החוק בבתי הספר למשפטים, בגלל שבמילא אין שום קשר בין החוק לבין מה שקורה בבתי המשפט לענייני משפחה. אז אם זה מה שפרופסורים למשפטים שמתמחים בדיני משפחה אומרים, אז מה לנו להגיד לאנשים מהשורה? הפעם הראשונה שהתחלתי לעקוב בצורה מאוד מפורטת אחרי הפעילות של אורי ומוטי הייתה בקיץ לפני שנה וחצי. זה היה פרשת ג'ואל בן סימון. קיבלתי אימייל עם הפרטים הראשונים שאישה שמחתה נגד שחיתות בתי המשפט לענייני משפחה נתפסה על ידי הרשויות ושמו אותה באשפוז פסיכיאטרי כפוי. עכשיו, כל מי שמכיר את המצבים של אסירים פוליטיים, אשפוז פסיכיאטרי כפוי זה מצב מוכר בפרט מהגוש הסובייטי. מי שפתח את הפה או שנכנס לגולאג בסיביר, או שאם היה מצב אחר הכניסו אותו לבית חולים פסיכיאטרי. כך שהמצב הזה מוכר. ואז התחלתי לעקוב בדיוק, ואני יש לי כזה נטייה להתאפס למסמכים. והצלחתי בעיקר בעזרת מוטי ולורי לקבל את המסמכים, והתברר פתאום מהמסמכים הרפואיים שהאשפוז הפסיכיאטרי של ג'ואל בן סימון נעשה בתיאום ממשרד המשפטים, מהלשכה של איילת שקד. הסיפור שם היה שג'ואל בן סימון ישבה בשביתת שבט לפני המשרד של איילת שקד ודרשה לדבר איתה על השחיתות בבתי המשפט לענייני משפחה. 4 ימים היא ישבה שם, לא הייתה אלימה, לא הפרה את החוק. אחרי 4 ימים דיברה כמה דקות עם איילת שקד, ואחרי זה נכנסו אותה לאשפוז פסיכיאטרי כפוי. אחרי שהיא יצאה, הלכתי עם ג'ואל בן סימון לבית המשפט לענייני משפחה בירושלים לבדוק את המסמכים. ואז קרה דבר מוזר מאוד. העניין שם היה חשוב גם לילדים כמובן, לא רוצה להיכנס לפרטים אישיים, אבל הסיבה שהיא בסוף ישבה ליד המשרד של איילת שקד, כי היא פחדה שיקחו לה את הבן הקטין שלה. אז אנחנו באים לבית המשפט לענייני משפחה, ואני עושה את זה בצורה הכי פורמלית שיש, מגיש להם הודעה על עיון בתיקים, ומבקש שהם ידפיסו את ההחלטות מהתיקים של ג'ואל בן סימון. זאת אומרת, היא עשתה את זה, אני רק סיפקתי לה את הניירות. ואז נוצר מצב מדהים, בית המשפט לענייני משפחה סירב להדפיס את ההחלטות בעניין ג'ואל בן סימון. והסיבה? בחירה במזכירות אמרה, ההחלטות בתיקים האלה הן רק טיוטות, הן לא החלטות אמיתיות, ולכן אני לא יכולה להדפיס אותן. אבל את אותן החלטות בענייני משפחה, בענייני הבן שלה, הם המציאו לה הביתה, כאילו הן החלטות אמיתיות. זה שחיתות שאין כדוגמתה, בית משפט שהוא בעצם פשיעה מאורגנת. בית המשפט לענייני משפחה בירושלים, אין ספק, כי זה לא היה שם שופט אחד שתעסק בעניין. אוסף שלם של שופטים התעסקו בעניין. והילד שקד והלשכה של הילד שקד ידעו על העניין וחיפו על העניין. והסיוע המשפטי היה מעורב בעניין גם כן. כל המערכת יודעת בדיוק מה קורה ונותנת לה גיבוי.
עכשיו אני רוצה להגיע למה שקורה באופן ספציפי במקרה של אורי ומוטי. אבא שלי רוצה לענות גם. אוקיי, אני רק, אז אני בקיצור נמרץ אגיד, מה שקורה במקרה של אורי ומוטי זה לא הליך משפטי. בכל העולם יודעים, מכירים את הסיפור הזה של אסירים פוליטיים, ולכן ישראל חתומה על אמנה בינלאומית מיוחדת להגן על זכויות של אסירים פוליטיים. קוראים לה האמנה הבינלאומית לזכויות אזרחיות ופוליטיות. ובאמנה הזאת ישראל מתחייבת בין השאר להליך ראוי ומשפט הוגן ופומבי לאסירים פוליטיים. דבר מכל זה לא מתקיים במשפט, בהליכים נגד מוטי ולורי. יש שם אוסף של דברים מתועבים, החל מזה שהחזיקו את מוטי בבור שחור במרתפי סלמי 10 ימים, בתנאים שנחשבים לעינויים, על מנת לשחוק ממנו הודעה. דרך זה שהשופטים והפרקליטות בצוותא חדא פברקו את כתבי האישום, והיו כמה גרסאות של כתבי האישום, ולא נתנו לנאשמים במעצר את כתבי האישום האמיתיים. דרך זה שלא נותנים לנאשמים עד היום לראות את חומר הראיות, החקירות, זה מצב אבסורדי לחלוטין. בקיצור, אין פה אפילו היסוד והשמץ של הליך ראוי, משפט הוגן ופומבי. התקשורת היא גם כן חלק מזה. התקשורת שימשה בהתחלה שופר לפרקליטות, ירון לונדון בהופעה מטורפת בטלוויזיה עם תמונות של אקדחים שלופים ברקע, מודיע לאומה שנתפסה כנופיית הטרור הרשתי. התנהלות מטורפת של עיתונאי בכיר, אבל מאז אף מילה בתקשורת הממוסדת. אף אחד לא מדווח על זה שהם יושבים במעצר כבר 9 חודשים. לסיכום, לורי ומוטי אסירים פוליטיים במשטר שהוא דיקטטורה שיפוטית. תודה רבה.